טסט לאופנוע ים, אליצור על האופנוע, מכניס מדומם. מדליק את האופנוע, יוצא לתרגיל איטי. התרגיל איטי מתבצע בין 4 מצופים שנמצאים במים, 1, 2, 3, 4. סללום אמור להיות סללום איטי בין המצופים במהירות של בין 25 ל-35 שניות. מתחילים מימין או משמאל למצוף באיטיות, בלי הרבה גז. סופרים בלב 25 עד 30 שניות. סיבוב 360 מסביב למצוף האחרון. סיים את התרגיל הראשון, סללום איטי. מאית, נכנס למסלול, לסללום המהיר, פול גז. הכי חשוב בסיבוב, כל הגז, לא לעזוב את הגז. חשוב מאוד לשחק עם הגוף. גמר תרגיל שני. תרגיל השלישי, זה אדם בים, מגיעים מתחת לרוח, למצוף, לאחד המצופים. לא מולו, כמה מעלות ממנו, מתחת לרוח. ברגע שמגיעים אליו, שולחים יד ונוגעים בו. גמר תרגיל, חוזרים בחזרה בזהירות. גמר תרגיל.